עידן, בוא פינפול גח שלי. יאללה, חבוס. יאללה, סרים. הילדה היפה של יד הכדור. טוב, תקשיבו חבר'ה. היום בערב, 10:30, יש מסיבה למעלה בווליום. תבואו כולם. תגידי, אל תתנשא על עידן. כן, עידן, אתם עושה מה נעלייך. לא, אין מצב, חבר של נתנאל. הוא לא עושה לו דבר כזה. כן, כן, צודקת. תודה מאמי. לבריאות. נקה לי בחרות. מה, נקי, נרבו? איזה תמאים אנחנו. יאללה, בואו ניכנס למסיבה. עזוב, לא בא לי להיכנס, עוד אתה מספיק. אז בואו, אני נשאר איתה. We are the leaders. Gustav. Asher Music International. Asher. Henry Mendes. Music. OPV. שתהיה, מה כוס אחת תעשה לך, נו? מה זה? מה הקטע שלו? מה? חשבתי על תאך. וואלה, כזבת. מה אחי, מה אתה מגזים? לא היה כלום. אלא מתבייש בעיניים שלי, בי חמש שקל. את מי? נטלי, עזי. בואו מהר, יש מקום! איך עשית לי את זה? זוז, זוז, רק! יבן, בן, בן, סטרונה! תעזבו אותה, תראו מה אתם עושים לה, תעזבו אותה, מה יש לכם? שמי שיעזור לי! עידן! עידן! עידן, בבקשה, קום, עידן, נו! עידן! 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 קום, עידן! אני לא מאמין. אני לא מאמין, זה היה חלום. מה אתה לא מאמין? זה היה חלום, אני לא מאמין. הוא לא דקר אותי באמת. איזה חלום, עידן? נו, קום, חמוד. נו, אני אחר כך צריכה לקחת אותך עוד הפעם מהאוטו, תקום. זה היה סיוט.
Good, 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 good. I'll be your sunshine, you can be mine. You'll be my wind chime, I got the rhyme. We'll have a good time, make up your mind. Hold with me, girl, you're so fine. Good, good, girl, just let me be there for you anytime.